זה, זה יום גדול לברך את המלך באריכות ימים, בשנות חיים, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו כוח על ממלכתו, ימים על מלך תוסיף שנותיו לדור ודור, הקדוש ברוך הוא יחזק אותו, ירומם אותו, יושיע אותו, וייתן בעזרת השם סייעתא דשמיא הגדולה. ועכשיו על הקהילה היהודית במרוקו, שמחויבים, מחויבות גדולה, להיות גאווה ולהתנהג בצורה חכמה ולהיות כלי קיבול לטוב הזה, לטוב הזה שהמלך עוד משפיע עלינו, שהמלך עוד משפיע על היהודים. אם נסתכל רצף של אלפיים וחמש מאות שנים, רק טוב מבית המלוכה וממרוקו לעם ישראל. אם זה בשואה, כמו שאמרנו, שהיטלר שלח את וישי מצרפת לבוא לבקש את כל היהודים שייתנו אותם להיטלר, אפילו הסבתא שלנו, אשתו של רבי משה, היא הייתה גרה במטענות ושם כבר היה מחנה השמדה, כבר לסבתא שלנו היה ליד מספר, היא הייתה ניצולת שואה, רצו להעביר אותם, להרוג אותם בתאי גזים וכבר אספו את היהודים והמלך אמר לבישה, מי שרוצה יהודים, אין יהודים, יהודים ערבים כולם אותו דבר אם אתה רוצה יהודי, תיקח אותי ראשון. ואם אתה רוצה שהיהודים יעשו טלאי צהוב, עליי תשים טלאי צהוב ראשון. הגדול, שהציל את היהודים. אנחנו חושבים שעשו פשע היסטורי, שלא חיזקו את זה ולא דיברו על זה ולא השפיעו על זה כמה שאפשר. אנחנו בעזרת השם, כמה שנוכל לעשות במוזיאון השואה בוושינגטון, שידידים שלנו שם קרובים, ובמוזיאון השואה בניו יורק, שגם שם ידידים שלנו... אחראים שצריך לעשות יום לזכרו של המלך שעמד והציל את היהודים שהיהודים יקדשו יום לזכרו של המלך שעמד והציל את היהודים מהשואה אומרים חסיד אומות העולם אין חסיד אומות העולם יותר מזה שהציל קהילה שלמה שהיטלר לא יהרוג את כל הקהילה מצאנו כל הקהילות, איך הכחידו את כל הקהילות כולם, איך הכחידו שבע מיליון אנשים. והמחנה הנשאר לפלטה היה פה במרוקו בחסות של המלך ירימודו ולבני משפחתו, שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיהם בטוב. וכל יהודי ויהודי באשר הוא מחויב בכל כוחו לבית המלוכה, מחויב בכל כוחו למלכות, מחויב בכל כוחו למדינה, וצריך גם להתנהג בהגינות ובאצילות.